הריקוד הבא, ריקוד זוגות מהפרויקט של עידן רייכל, ששרה אותו בתקליט הזה, קברה קסאי. ברגל ימין שני בני הזוג צועדים לאורך כל הריקוד באותם רגליים, דריכה צעדה תימנית, ודרוך צעדה תימנית, סובב את הבת, זה יוצא 8. שב אחורה ושב אחורה ומשקל משקל, מסובבים אותה עם יד שמאל ימינה ופנימה. אני מסיים עם הפנים למרכז, הבת עם הגב, סביב עצמנו, נגד כיוון השעון, אנחנו יושבים. שב, 1, 2, 3. שב, 1, 2, 3. זה סיבוב מלא, כאשר אני שוב בחוץ, אני יוצא בסיבוב ב-2 והיא נכנסת ב-2. 1, 2. פנים מול פנים. ממשיכים, כפיפה אחד אל השני, וצ'אצ'ה מתרחקים. כפיפה קדימה וצ'אצ'ה חוזרים, כשבסיום הבת משלימה עוד חצי סיבוב שמאלה תוך כדי הצעדת חילוף, ואנחנו מוכנים לפעם השנייה כדי לרקוד את הריקוד. עכשיו נעשה את הכל מההתחלה, בלי לזוז אבל, דרוך, חל ו, דרוך, 1, 2, 3, דרוך, 3, סובב את הבת, שב, 1, 2, שב, 1, 2, משקל, משקל, סובב אותה פנימה, שב, 1, 2, 3, שב, 1, 2, 3, סיבוב וכפיפה, אני יוצא והיא נכנסת, כפיפה והיא חוזרת להתחלה. בעצם בפעם השנייה היא חוזרת למולי ואנחנו מתחילים חלק ב'. אני הולך ימינה וגם היא החל משב. שב, ימין ימין, צעדה תימנית. משקל משקל, אני פונה אליה על הקו ובשני הקווים אנחנו מתקדמים. 1 ו-2, אנחנו מסיימים כשאנחנו גב אל גב. שב, כפיפה לאחור, שב, כפיפה לאחור עם מבטים, ובצעדת חילוף אני נכנס והיא יוצאת, ועוד צעדה תימנית, הכנה לקראת פעם שנייה, הפעם אנחנו מתחילים את זה כשהבן בפנים. שב, 1, 2, צעדה תימנית. משקל, משקל, עקב, עקב. שינוי, הפעם אני לא מגיע אליה אל הגב, אלא אני מסיים פנים למולה, יד שמאל מונפת באוויר, יד ימין על המותן, 4 משקלים עם הבתים אחד אל השני, אפשר גם לחייך אם מי שווה את זה, סתם. סיבוב בין ימינה בת ימינה, 1, 2, 3, וצעדה תימנית כמו שעשינו קודם. לסיום, צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, דו סידו, בארבעה צעדים תוך כדי ניעה של הכתפיים בתנועה אתיופית, כמו קברה קסאי. בסך הכל, הריקוד מסתיים כך פעמיים, ולסיום חוזר כל הקטע של הצעדות תימניות, עם ארבעה צעדים גב אל גב, עם תוספת של פסיעה חמישית אחד אל השני, עם פוז אחד מול השני. ידיים על פה, איך שלא קוראים לזה. Tu mi rabbia e bella.